מה, ככה זה לעשות בכוונה? כן. שאלתי אותו ככה זה לעשות בכוונה, הוא אומר לי כן. הוא כועס על זוהר עכשיו, כי היא התנהגה לא יפה, ועכשיו היא תישאר בכיתה שלנו עד סוף שנה. היא תישאר בכיתה שלנו עד סוף שנה. מה, היא ירדה כיתה? היא לא נכנסת לכיתה בבלוטר. היא לא נכנסת לכיתה בבלוטר. אני יודע, היא לא רוצה לדבר עם איזה ילדה הזו, לא יודע. לא, אבל היא עושה שם בלגן. היא ראתה את אמא של אפרת בבית ספר, ליבת אומרת. נס חנוכה. זה עוד יעקב, וגם תומר ש...